הרינו מודיעים ברבים כי על פי רצונך וצוואתך אנו קוברים אותך בקבר זמני על דעת לפנותו בעתיד. אמרנו את זה כל שלושת הילדים שלו ביחד. בהוויה. זה הלוויה שונה, כי אתם רואים, הוא פה חלוץ של קבורת ארץ ישראל. אם היו שואלים את אבא שלי, מה הוא מעדיף? 2 מטר כותנה או 2 מטר בטון באדמה הזאת? אני ללא ספק יודעת מה התשובה שלו. מתי שהוא בעתיד, לא ברור מתי, יוציאו מכאן את עצמותיו של יאיר כוכבא ויכניסו לתוך תיבה, לתוך גלוסקמה. זוהי החלקה הזמנית של יבנה, קיבוץ שהוא הקהילה היהודית הראשונה בעולם שמחדשת מנהג קדום. ליקוט עצמות המתים לאחר תקופה של קבורה רגילה. זהו שינוי מהפכני, החלחתי בשיטות הקבורה, שנועד גם לחסוך בקרקעות המוקצות למתים. זה קבר שאין כמותו ב-2000 שנים האחרונות? בקיבוץ שעשו את התהליך של לחתום, להביע הסכמה, להיקבר בקבורת ארץ ישראל, ההורים שלי התלבטו, ובסוף גם ההורים שלי בחרו, ואבא שלי, זיכרונו לברכה, היה הראשון. הקיבוץ והחברה קדישה ממש זיכו אותנו בלקבור קבורה שהיא קבורה שחושבת גם על החיים ולא רק על המתים. מתחת למצבה הזאת טמון סיפור שנחשף כאן לראשונה. סיפור על מסע שעוברת קהילה של קיבוצניקים דתיים ועל ניצני מהפכה הלכתית שהעשויה ודאי שואפת להדהד הרבה מעבר לגבולות הקיבוץ. אנחנו בעצם מבקשים מעצמנו לנטוש את מנהג אבותינו ולאמץ את מנהג אבות אבותינו. וזה קשה, לכולנו. אתה גם חתום על ה... ברור. אני חתמתי על הטופס מספר 1. אה, כן? אין, זה בוודאי. אם אני לא מאמין בזה, מה אני מתעסק בזה? לפני כמה שנים התקשר אליי יואב, יושב ראש החברה הקדיש המקומית שלנו, ואומר, תשמע, קיבלנו התראה מרשות מקרקעי ישראל שלא יוקצו לנו עוד קרקעות לקבורה. הוא אומר לי, עשינו בחברה קדיש החשבון, יש לנו מקום ל-15 שנה, בהנחה שלא תקרה איזה קטסטרופה. ואז התחלנו להשתעשע בתוך הפורום של החברה קדישה באפשרות של מה עשו יהודים בתקופות עבר, כשהייתה ממלכה העברית כאן בארץ, לקטו עצמות. ולמדנו את הסוגיה לעומק. התייעצנו עם כמה וכמה תלמידי חכמים גדולים, חשובים, שבקיאים מאוד בנושאים האלה. כמה מחברי הקיבוץ חתמו על איסוף עצמות, ליקוט עצמות? עשרות רבות. עשרות רבות. בשמחה רבה חתמתי על הטופס הזה שאני מעוניין בליקוט עצמות. חשבתי שהוא נכון מבחינה חברתית, נכון מבחינה כלכלית, נכון מבחינת שימור הקרקעות, ובעיקר הוא מבחינת החזרת עטרה ליושנה. כך קברו בימי בית שני. האמת היא שקיוויתי להיות הראשון. צר לי שחבר טוב שלי, שהיה שכן שלי, מת לפניי, ואולי יהיו גם עוד כמה כאלה. אז זה לא יצא לי להיות ראשון, אבל אני מצטרף לתהליך הזה בלב שלם ונפש חפצה. ביבנה טרם הוחלט מתי בדיוק יוצאו העצמות מהאדמה, אבל את הבעיה אין צורך להציג, והיא נוגעת לכולנו. כל הארץ כברים כברים. כמעט 50,000 איש נקברים בישראל מדי שנה, ודונם אדמה לא מספיק אפילו ל-300 מהם. לפני כ-20 שנה החלה המדינה לקדם פתרונות לציפוף המתים. קבורת סנהדרין, קבורה רמה, וגם עיר מתים תת-קרקעית שנחנכה בירושלים. כל אלה הפכו את ארצנו למעצמת קבורה רוויה, משובצת בתי מתים שנראים למרחוק. בונים ערי מתים, בונים קונסטרוקציות של 3-4-5 קומות, וזה באמת צופפו מבחינת על השטח הזה, על הדונה, מצליחים להכניס הרבה יותר קברים, אבל המופע הוויזואלי הזה הוא טרגדיה. עוד 20-30-40 שנה יהיו ערי רפאים, אף אחד לא יגיע לשם. אסתטיקה בצד, הרבה ישראלים מבקשים קבורת שדה ומוכנים להשקיע בכך כסף גדול. לפי דוח מבקר המדינה, קצב הציפוף איטי, החלטות ממשלה מתמסמסות, ובתוך עשרות שנים, ערי המרכז לבדן יעמדו מול מחסור של 1.5 מיליון חלקות קבר.
מקום המדינה ועד היום נבנו בסך הכל 2 מיליון קברים. 74 שנה. ב-78 שנים הבאות, עד סוף המאה, נזדקק 10 מיליון קברים. ומבחינה כלכלית זו קטסטרופה. העלות תגיע עד סוף המאה ל-240 מיליארד שקלים. לעומת בסך הכל 40 מיליארד שקלים בקבורת ארץ ישראל, שיש בה את כל היתרונות שבעולם. אז לאן אנחנו יורדים פה עכשיו? אנחנו יורדים למערת ניקנור, שהיא נחשבת כמערת קבורה מימי בית שני. ומה שאנחנו רואים פה זה הלכתי? בוודאי, זה היה הלכתי במובן המלא בימי בית שני. אתה רואה כאן את הגלוסקמות שלתוכם היו מלקטים ליקוט עצמות, ועל ידי כך יש לנו כאן מערת קבורה משפחתית. זו משימה לאומית למצוא דרכי קבורה נוספות. בשל העובדה, אנחנו 9 מיליון בני אדם. ב-120 השנים הקרובות נצטרך 9 מיליון קברים לפחות. תבינו מה קורה לארץ ישראל, לאיכות החיים, לקדושת ארץ ישראל, לכל המרכיבים של ארץ ישראל. יש אפשרות למצוא שיטות נוספות, לא מחודשות, לא רפורמיות, לא מהכיוון הזה, אלא חוזרות לקדמות הבסיסית והיסודית של ההלכה. את הפתרון מימי בית שני בוחנים כעת באהדה במנהל התכנון, וכמה רבנים בכירים כמו הרב דוב ליאור, מהבולטים בפוסקי הציונות הדתית, צירפו לו תעודת הכשר. אבל רוב הרבנים החרדים מתנגדים, ובעקבותיהם גם הרבנות הראשית לישראל. עצם הדיון על הנושא הזה, וזה כתבתי במכתב גם כן, הוא סכנה מיידית וממשית לכל בתי העלמין שלנו בעולם כולו. טיעון מאוד מרכזי שצריך לקחת בחשבון, מה זה יעשה לבתי הקברות בחוץ לארץ? כי ברגע שאתה מוכן לאסוף עצמות, אז עיריית פריז, זאת אומרת, בית הקברות היהודי שתופס לנו מקומות, הנה, אפשר לאסוף עצמות, כלומר, זה סיפור לא פשוט מבחינה מדינית. אני לא רוצה להציג את זה בצורה מעוותת, אבל אם אתה שואל אותי כרב הלכתית, זה הדבר שחובה לעשות אותו. אתה מכיר מישהו דתי, חילוני, מסורתי, מכל... שמוכן שאחרי 12 חודש יפנו אותו לתוך איזה קופסה? אני לא מכירה עוד דבר כזה. אז זאת אומרת שזה רעיון נפל שתחילתו, תסלח לי אפילו בטיפשות הייתי אומר, בחוסר ידע, וסופו מישורנו. ולכן בעזרת השם אנחנו לא ניתן אפילו לדון בנושא הזה. בינתיים בשטח דברים קורים. הנה בית העלמין תל רגב, שבו חברה קדישא חיפה בנתה לאחרונה מתחם גדול של מערות קבורה חדשות. כל עוד הרבנות הראשית מתנגדת, באופן רשמי המקום מיועד לתת מענה אך ורק למי שמבקשים להעלות ארצה את עצמות יקיריהם הקבורים בחול. מה שאפשר לעשות פה, לקבור בן אדם לשנה, ואז אחרי שנה מוציאים מפה את העצמות ונכנסים פנימה. יש פה ממש קבורה משפחתית כמו בימי חז"ל, נאסף אל אבותיו, יכולים להיות פה כמה דורות של משפחה, כאשר העצמות מוכנסות לקוביה קטנה כזאת. זה מה שהעצמות צריכות, הן לא צריכות יותר מזה. זה 60 סנטימטרים, 30, 30, זה מספיק לגוף של בן אדם, במקום בקבר רגיל לעד עולמי עלמים של 2 מטר על מטר. במתחם הזה, עתידני ועתיק בעת ובעונה אחת, יש 27 מערות, 85 כוחים בכל אחת, ובסך הכל כמעט 3,300 תאים המיועדים לגלוסקמאות. המשפחה ביורצייט ביום השנה, מגיע לפה ועומדת מול הקובייה, אבל הרווח הוא שגם נמצא פה הסבא רבא, והסבא רבא רבא, ובעצם לא שוכחים את הסבים זרוקים באיזשהו בית עלמין שאף אחד לא מגיע אליהם יותר, אלא יש פה סיפור משפחתי שנמשך לאורך דורות. אז האם הישן יתחדש, או שעוד רעיון יצירתי נידון להיקבר באדמה? קיבוץ יבנה המודרני עושה צעדים ראשונים בעקבות יבנה של חז"ל, מבלי להמתין לרבנות. הייתה הסכמה במשפחה, וחתמנו גם אני וגם אשתי, וכמובן אנחנו מקווים שזה יידחק ככל האפשר, אבל בנכונות מלאה לזה. אז עד 120. אני מקווה שקצת פחות.